חלום לי אחד, לא להיות עוד לבד. קלה כנוצה ברוח, ועסיסית כתפוח. לא בובה, לא מלכה, לא אם, לא קשישה. אישה אהובה. אישה. זה אני כתבתי. מסתובב לי הראש. איפה שמתי? מה זה? רעל! רעל! בני עמי! למענכם יושבת אני על כס המלכות, אבל אני חושבת שגם למלכה יש זכות להיות חופשייה כמו רוח, כמו סוס פרוע, לראות את השמיים, לשחות כמו דג במים. זה אני כתבתי! פשוט נורא! איגנציוס קרא את המילים האלה. צריך לשרוף אותן, להשמיד. אוי, זה מכוער, זה ברור, למה זה מזכיר לו את איבון, ארוסת בני. זה כמוה, זה מעוות, מרגיז, מחריד. אני חזיתי אותה, אני נדמתי אותה. היא ההשתקפות של נפשי המיוסרת. לא, אני אשים לזה סוף. איבון, ארוסת בני, תמות. עד הלילה היא כבר מתה. מה לעשות, בתוקה, אני לא אעשה מעצמי צחוק בגללך, אני לא אתן שיתחילו לרחל סביבי. זהו, מאושטה, תזדקפי, תכנסי לחדר שלה ותפתפי 2, לא, 4 טיפות. לא, כמה שיצא, כמה שיותר, אף אחד לא ידע. קדימה, את אישה חזקה, את המלכה. רגע, אבל אני לא יכולה להראות רגיל אם אני הולכת לרצוח.
מדברים לעצמם. מכוערת פרצוף של רוצחת. היי, מה יש לך עוד מלכותך? לכי, אני איתך באש ובמים. לא בובה תרומה, לא שום. תפסתי אותך! תני לי את זה. את כל הסודות שלך אני יודעת, שמעת אותי? רוצחת! מה זה? התעלפת? טוב. יופי. כותבת שירה בסוד מהבעל שלה. רוצה להרעיל את הכלה של הבן שלה. באמת כל הכבוד. אבל תדעי שאם מישהו בארמון הזה רוצה לשים סוף לחיים של מישהו אחר, זה רק אני. תכניסי את זה טוב לראש שלך. אני כבר עצרתי. לא עצרתי טבעון. לא הייתי טבעון, נו, ממישהי אחרת. הטבעתי אותה, ביחד עם שר החצר. נכנסתי למיטה בגב, והופס, לנהר. אבל מה זה משנה? הנה, הוצאנו הכל נכון. אני יודע הכל עלייך. את יודעת הכל עליי. יופי של מלך ומלכה. ועכשיו בואי נתכונן לארוחה. ארוחת הימסים! כן. הארוחה האחרונה של ליבון. אל תעשה את זה. אני לא מרשה לך! את מרשה כמו שאת מרשה לעצמך. כל מי שמרשה לעצמו חייב להרשות גם לאחרים. אני אעשה את זה באלגנטיות. כמו מלך. מלמעלה עד למטה. אנחנו נגיש תקרנים. תקרנים? לא הגנתי, זאת השתגעת לגמרי. תקרנים בשמנת, זה מרקד את כל תקרנים לא יעלו על השולחן המלכותי! זה לעשות צחוק מעצמנו, איגנציוס! אנחנו לא לבד בארמון, אנשים ידברו! שידברו! אנחנו לא מגישים... שקט, אני המלך, ואני מצווה להגיש... אתה לא מבין, משהו מאוד ברור! שקט, אמרתי, אני אצליק בך מרשתה, אני נשבע לך! אנחנו כבר רקובים לגמרי. אנחנו מתפוצצים. לא רוב חטאים. אז עוד אחד קטן לא ישלים כלום. אחד קטן. אחרון. גמרנו עם הפחד. גמרנו עם הבלבול. גמרנו עם השירה שלך. את לא תפוח, ואת לא סוס פרוע. שמעת אותי? עכשיו תגידי להתרחץ, תורידי את כל התינופת מהפרצוף ומהנשמה שלך, ותגיעי לארוחה נפושה בספינת התקופה שלך. אני רוצה אותך יפה, זקופה, מלכה! בשביל מה אני מחזיק אותך פה? תגידי לי! זהו, די. נמאס? נגמר לי. נגמרה הבדיחה הזאת. נגמרו השטויות של הבן המטומטם שלך. ונגמרו החיים של המפלצת שהוא מצא במחרוב. החוצה! אורחים יקרים. פיליפ. אורחים לא פחות יקרים.
חג הוא לנו. חג חגיגי. התכנסנו לחגוג סעודת אירוסין. לרגל האירוע מיוחד, החלטנו להגיש מנה מיוחדת. דקרנים בשמנת. די. אורחים יקרים. פיליפ, סדר את הצוואר. אורחים יקרים, חג הוא לנו. חג חגיגי. התכנסנו לחגוג סעודת אירוסין. לרגל האירוע מה זה שווה? איבון, שבינה. שמישהו יקום, ילך לשם ויושיב אותם. אפשר? איזה חיוך, מנה? כמו תמונה. לרגל האירוע מיוחד החלטנו להגיש מנה מיוחדת. מנה שמשלבת פשטות, עממיות, פרימיטיביות עם תחכום.